שלום, זה חנות נעליים? כן, הגעת לחנות בול הכי טובה בסין הזול. אני באה. כמה עולים הנעליים האלה? תבדוק את זה בבקשה. לוחות הבעיה שהן קצת רחבות מדי. אתה לא חושב שהן קצת גדולות? אולי תגדול, זה טוב. אני אומר לך זה טוב מאוד, אז אני כדאי לך. אני חושב שאני אחכה קצת עם הנעליים. כמה היה בכך? 500 שקל. 50 אתה מוכר לי זהב? מה, אתה חושב שאני מוכר זבל? זבל!